חברים, בוקר טוב, המנית על ההגה, על הסובוך. מה נשמע? אז רציתי עוד איזה נקודה אחת חשובה במנית, מה היא עשה? הרי מה הבעיה שלנו? שאנחנו לא מאמינים לעצמנו. אם היינו מאמינים לעצמנו 100%, היינו מבצעים את מה שאנחנו חושבים. למשל, להפסיק לישן, או להאמין בדברי צדיקים או בתורה. לא מספיק, אין לנו אמון. למה? כי... טוב, זה קצת כפייה דתית אולי. יש כזה דבר שנקרא יצר הרע, כן? ורבי נחמן אמר לא לקרוא לו יצר הרע, כי אין רע בעולם, אלא כוח המדמה. עכשיו, מה זה כוח המדמה? מדמה. למה הוא מדמה? למה הוא מתחזה? חשבתם על זה? חשבתם קצת? הוא מדמה לנו, הוא מתחזה בנו. הוא עשה לנו רושם, ביני לבין עצמי, הוא עשה לרושם שהוא זה אני. והוא רוצה לישן, והוא רוצה לשתות, והוא רוצה לחוס. זה לא אני. ואז מופיעה המניטה במשחק הזה, ואז יש שלוש. וזה מה שאנחנו רואים, מה שאנחנו רואים את עצמנו מהצד. אנחנו לא רואים את עצמנו מהצד, אנחנו רואים איך הכוח המדמה הזה הגוסס, שהוא ממשיך לנסות להתווכח עם המציאות ואיתנו. ואתה מסתכל על זה ככה מהצד ואומר, תגיד לי, על מי אתה עובד? אני כבר יודע את האמת. וזה הניצחון של האמניטה שהיא מציעה אותנו מכוח המדמה, שזה באמת מצרים וזה באמת הגאולה, לצאת מהכוח המדמה הזה, מהשליטה של כוח המדמה, כוח המדמה, כוח שמתחזה בנו, שהוא מדבר דרך המחשבות שלנו איתנו, ואנחנו חושבים שזה אנחנו. סתם דוגמה, התמכרות כלשהי, התמכרות, מה זה אומר שהתמכרת? שנהיית עבד, נכון? עבד עברי, מכרת את עצמך. עשית חור באוזן, על הדלת, על המזוזה, לא במקום של החור הטבעי, עשית עוד חור, כאילו אתה שומע בצד אחר. אז כוח המדמה, הוא מדבר איתך, ואתה חושב שזה קול שלך, זה לא קול שלך, הוא מדמה. הוא מזייף את הקול האמיתי, משנה אותו, הוא מדמה. כמו בריגול יש כזה... שתפסים את התדר של אויב ומתדמים לתדר של אויב ומשדרים הלאה מידע מזויפת, כאילו שזה מידע אמיתית, כן? ככה בריגול. אז הבנתם? המנית פותרת אותך מזה, המנית נותנת לך להסתכל מהצד, ואתה... נפל לי הטלפון. טוב, אז בהצלחה במלחמה.